אתה אף פעם לא יכול להגיע לשלמות החלטת. ולא, כי אם תגיע, אז תיפול הבעיה השנייה. לא, אז אתה תיפול הבעיה שאותו... כי אם תגיע לשלמות, אתה כאילו בעצם במצב שאין לך רצון. כן. אוקיי. ומצד שני, אם במידה ובאמת וזה לא יעניין אותי, אז זה ישעמם אותי. אני לא עושה את זה. זה צריך להחליט. לא, אז יש בעיה. אז יש בעיה. אז מה אני אומר? אז מה הפתרון האפשרי? אולי. אתה באמת רוצה? לא, בשניהם אתה סובל. כי אם תגיד, אני נכנס למשחק, הריצה מעייפת אותי. נכון שאני מצליח להבקיע שערים, אבל לפעמים אני חוטף טילים עליי. ואם תגיד, אני יושב על הגדר, לא, אבל מה, כולם משחקים, אני גם רוצה לשחק, לא מדהים לשבת על הגדר. עכשיו, מה יותר, מה אנחנו אומרים למצוא? שיהיה אפשרות גם לשחק במשחק וגם לנוח תוך כדי. בו זמנית. זאת אומרת, תן לי אופציה שאני גם ירוץ, וגם תוך כדי שאני ירוץ, אני אחשוב שאני יושב בצד. תראה, זה גם עכשיו, ואז דרך כלל, אולי אתה תמיד יהיה לך גם רע. כאילו, אפילו כשתרוץ, אתה לא תהיה מרוצה כי תרגיש שאתה יושב בצד, אפילו כשאתה יושב בצד לא תהיה מרוצה כי תרגיש שאתה רץ. גם יכול להיות את ההיפוך. יכול להיות שזה פתר לך את הבעיה. זאת אומרת, הנה, פתר אותה בעיה שאני ירוץ, אני לא מרגיש שקשה לי, כי אני נח. וכשאני נח, אני לא מרגיש שמשלם לי, כי אני רץ, אבל יכול להיות הפוך. שכשתרוץ, אתה תרגיש רע, אתה לא תהנה מזה, כי אתה בכלל תרגיש שאתה נח, וכשאתה נח אתה לא תהנה מזה, כי אתה תרגיש שאתה רץ, גם יכול להיות הפוך. בקיצור, זה מצב מאוד בעייתי. עכשיו, אבל הרעיון הוא, שאם אתה, תראה, בוא נדבר שנייה אחת על הרצון שלך להיות זמר. למה אתה רוצה להיות זמר? כי משהו. למה אתה רוצה אותו? כי משהו. מה בסוף זה נותן לך? בסוף, מה זה נותן לך? אם תהיה זמר ולא תהיה סתם אספסוף. מה זה נתן? בסוף, מה זה נתן? מה זה נתן? שתהיה מוכר ויעריץ אותך, ומה זה נתן? מה זה נתן? להיות שונה באופן חיובי. ומה זה נותן לך? ומה זה נותן לך? אין בעיה, אתה הכי חיובי בעולם, וכולם מסכימים אפילו, מה זה נותן? מה לך זה נתן? אני אגיד לך את האמת, אני עדיין, אחרי באמת... אל תגיד לי את האמת. אני אומר לך את האמת שלי. לא, תגיד לך את האמת שלי. לא, לי אל תגיד, תגיד לך את האמת. אני אומר את האמת שלי. אני לא יודע כל כך מה התכלית של החיים בסופו של דבר. נכון, נכון. אף אחד לא יודע. אז... מנקודת המבט שלך, מה יצא לך מזה שאתה תהיה זמר הכי מפורסם בעולם? אם אני מתעסק במה שאני רואה, במה שאני חי, אז אני בסך הכל רואה בני אדם שחיים ונוצים. אני שואל מה זה נותן לך. מה זה נותן? הרגשה שאני יונס כלשהי. ומה זה נותן לך? אז אתה עליון, אתה אלוהים, מה זה נותן לך? להיות מושר. למה? למה זה נותן לך? למה אם תהיה הכי מפורסם וזה, למה זה נותן לך להיות מושר? מה? ולמה אם תהיה הכי גרוע, הכי זה לא תהיה מושר? למה? מה הסיבה? מה שאתה רוצה, מה אמרת אתה רוצה? אמרת אתה רוצה להיות ייחודי לטובה, נכון? ואם תהיה ייחודי לרע, תהיה פחות מושר? שמונה אנשים, אנשי פשע, הם אומרים, זאת, זה סתם זמר. תראה, אני איך היא מפורסם, כולם יודעים את השם שלי. זה לא דווקא מושב, זה לא דווקא מושב, זה יכול להיות ש... למה אתה חושב שלהיות ייחודי לטובה זה יותר טוב מאשר לא להיות ייחודי, או יותר מאשר להיות ייחודי לרע? זה ההיפוך, ייחודי לטובה, ההיפוך שלו זה ייחודי לרע או לא ייחודי. למה אתה חושב שאם אני אהיה ייחודי לטובה, אני מאושר, אבל אם אני סתם אהיה מישהו, לא, אני לא יכול להיות מאושר, למה לא? זאת, למה יש בזה משהו? זאת השאלה, זאת השאלה. אתה קם בבוקר ואתה מתאמץ כדי... יש בזה משהו שאין לזה תשובה. מה אין תשובה? אני באמת לא מצליח להבין מה... תגיד אין תשובה, תגיד לי אין תשובה. לי אין תשובה. כרגע. אולי. אני לא רוצה את השלב הבא. את השלב הבא. לא, רק תגיד את האמת, לא יודע, תגיד את האמת, שאתה כאן בבוקר עכשיו ולהתאמץ, למה? תראה, אני עכשיו בעצם מוציא לך את החרדת קהל, איך אני מוציא? על ידי שאני לוקח לך את הרצון להצליח. אם אני לוקח לך את הרצון להצליח, אז אין לך חרדה להיקשר, נכון? איך אני לוקח לך את הרצון להצליח? אני בודק למה אתה רוצה להצליח,
הולך עוד צעד אחד אחורה למה, ואז אתה לא רוצה. בוא נגיד, אתה כבר לא בטוח שאתה רוצה. אתה לא בטוח שאתה רוצה, אז אתה פחות מפחד להיכשל. נכון? כי אתה לא יכול... אתה סדר את הבלון גם, כן. אה? נשארת לו. אוקיי, אנחנו נצמדים. אנחנו נצמדים לאמת. גם מה? כי באמת, בשביל להעלות לבמה, הוא ממש צריך לרצות. חכי, חכי, חכי. אני עד כה לא אומר לו את כל האמת, אבל אומר לו את האמת. עוד פעם, כל האמת היא שאתה גם יכול לרצות להצליח, וגם יכול לראות זה, וגם לפחד אפילו, וגם לא לפחד, הכל בו זמנית. אבל צריך להיות מסודרים. בוא נלך לשני הצדדים, בוא נבדוק למה אתה רוצה להצליח, למה זה חשוב ולמה זה לא חשוב. אז התחלנו מלמה אתה רוצה לעלות על הבמה. לשיר, למה? מה אתה רוצה? בוא נראה מה, מה אתה רוצה? עכשיו... שזה נותן הרגשה של עליונות כלשהי. מה שגורם לך באיזשהו מקום להיות מאושר. בוא נעצור בעליונות. עליונות, מה ההיפוך שלו בעיניך? תחתונות. יפה, למה בעיניך להיות אדם הכי פשוט, הכי שפל, זה לא יעשה אותך מאושר, למה? אם סתם תחיה ויהיה כתוב, פה נקבר מישהו שלא עשה שום דבר. מה אכפת לך? הכלום בנור. אה? כלום נקבר פה כרגע. פה נקבר מישהו שלא יודע מה הוא עשה. לא, אז למה אתה חושב שלא, אבל אם אני, שאני אמות, כולם יבכו וימכרו דיסקים וזה, אז הספקתי, למה? מה זה משנה? יש קומץ של משוגעים שאוהבים אותך, או קומץ של משוגעים שלא אוהבים אותך, מה אכפת לך? זה הופך אותך לעוד בן אדם בהיסטוריה, הופך אותך לעוד מישהו אולי. אתה מכיר מישהו שהוא לא בן אדם בהיסטוריה? סתם, בוא נגיד ניקח מישהו, קח את משה רבנו, בסדר, זוכרים אותו אחרי 3,000 שנה, אם הוא בכלל היה קיים. אוקיי. חכה עוד 3,000 שנה, גם אותו לא יזכרו. לא משנה כמה תהיה מפורסם, בסוף ישכחו אותך, נכון? אתה מסכים איתי? ואם לא ישכחו אותך, אפשר לעשות... לא, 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 קודם כל בעיקרון, קודם כל בעיקרון. קודם כל בעיקרון, לא קודם כל ברמת העיקרון. יש מישהו שלא שכחו אותו? שרבנו, 3,000 שנה. בסדר, אבל באופן יחסי, היום פחות אנשים מכירים אותו מפעם. זאת אומרת, כאילו, היום פחות אנשים מחזיקים ממנו, נכון? אוקיי. כאילו, זוכרים אותו, אבל זוכרים אותו כפשע, נגיד, אתה מבין? אתה בכלל תתהפך, הוא חשב, הזכרו שהייתי נציג של אלוהים. עכשיו בא מישהו ואמר, רגע, זה בכלל היה נציג של השטן. בעוד 3,000 שנה, אם יזכרו אותו, יש יותר סיכוי שחשבו שהוא היה נציג של השטן, לא של אלוהים. כן, כי הוא עשר בברדק. זה מה שאני דיבר איתך, שאסור לסוע בשבת. אוקיי, תבין, רגע, אבל גם יכול להיות שישכחו אותך. כאילו, אבל בוא נניח שיזכרו אותך. נניח זכרו אותך. זכרו אותך. מה זאת אומרת זכרו אותך? בוא ניקח דוגמה, נגיד, כל האנשים על הקירות כתוב מוקדש לזכר האיש והאגדה שהיה ונשאר איתנו מלך ישראל חי וקיים. היה אחד זמר, קראו לו דוד. חי וקיים. הוא שר בעיקר שיר הדיכאון, אבל הוא חי וקיים. מה דבר שיר השירים שלו? נעים זמירות... כן, הוא נעים זמירות ישראל, אנשים רוקדים. מה זה נתן לך? שיש אנשים שרוקדים מזכירים את השיר, מה זה אתה אומר? בוא נגיד שאתה בהופעה, בוא נקצין את זה, עכשיו אתה בהופעה, 100 מיליון אנשים, כמה אתה רוצה אנשים? יש 100 מיליון? באים להופעה, מה ההופעה הכי גדולה שיש? מיליון? 2 מיליון? מיליארד, כל הכלי התקשורת בעולם, אתה עומד על הבמה, כולם מסתכלים עליך, כל אוכלוסיית כדור הארץ, וכולם יכולים לך, מה זה נתן לך? לבחור את הנאות שלך בכל רגע. יפה, אז אתה בכלל לא רוצה את זה, אתה רוצה משהו אחר. איזה הנאות אתה בוחר? זה אחד, זה אחד. מלבד זה שזוכרים אותך? לא, רגע, חכה, לא, אבל מה זה נותן לך שזוכרים אותך? מה זה נותן לך? לא, בוא ניקח אחד ונתמקד בו, מה זה נותן לך שזוכרים אותך? אמרתי שוב, אני מסתכל כרגע, אני לא יודע מה התכלית שלנו בסופו של דבר. אז למה אתה אומר שחשוב לך שיזכרו אותך? אולי התכלית שלנו זה שלא יזכרו אותך. כי זה כרגע לא שאני מכיר. רגע, אתה חושב שאתה יודע... לא, שנייה. אתה תהיה איש אמת עם עצמך. אתה חושב שאתה יודע מה התכלית? לא. יכול להיות שהדבר הכי... האם יכול להיות שעיקר התכלית של הבן אדם בחיים זה שלא יכירו אותו? יכול להיות? לא,
אולי המטרה שלנו זה לא לפתח את העולם אלא להשמיד אותו. אולי המטרה שלנו זה לנסות להיות כמה שפחות לשנות את העולם. יכול להיות. אולי המטרה שלנו זה להתאחד עם העולם ולהתאחד פירושו כמה שפחות לשנות. יכול להיות. עכשיו, אם אתה לא יודע, אז למה אתה מזדהה עם המחשבה שאומרת לך, אני רוצה להיות... זמר כזה. זמר, לדוגמה, למה? לא, עליונות, או להיות מפורסם. אתה יודע שאני יכול להביא לך מספיק טיעונים שאומרים שתכלית החיים זה להיות כמה שפחות מפורסם. כי אם אתה מפורסם, אתה בעצם לוקח מאלוהים את הכבוד שלו, ואז הוא נותן לך עונש. מה, אתה מפורסם? הרי זה אתה ממני. מה, אתה לוקח את הכבוד, עכשיו ניתן לך עונש על הראש. יש גם את ההיפוך, אולי הכי טוב זה להיות איש צנוע, אולי זה תכלית החיים.